שלום לכולם, כאן אבא מטפל, פרק 3 של הפודקאסט אבא מטפל. אני חגי ריינר, והיום נדבר על עידוד יוזמה ילדי הרצף, מתבגרים, בוגרים על הרצף האוטיסטי, לצאת מאזור הנוחות שלהם, להתחיל לפעול למען עצמם, למען פעולה חיובית ואקטיבית יותר. אני אשמח גם לשמוע מכם אם יש לכם טיפים לעזור לי. זה באמת נושא מאוד מאוד קשה, מאוד כאוב. אני ככה לומד על הדרך איך לעשות. את השבוע נתבשרתי בשורה קצת מורכבת. אני עכשיו מחנך לכיתה י'-י"א. המחנכת שלהם החליטה שהיא לא ממשיכה לעבוד בבית ספר הזה. זה בית ספר צומח, בית ספר חדש. גם אני אחרי הפסקה מהוראה לא קצרה חזרתי לעבוד והתחלתי לעבוד בחינוך המיוחד לאחר שעבדתי בעבר בחינוך הרגיל כמורה לאנגלית, והיום אני בעצם מורה לאנגלית, למדעים ומחנך של כיתה י'-י"א לילדים אוטיסטים, נערים בעצם אוטיסטים בתפקוד גבוה ובעיות התנהגות. למעשה אני נדרשתי למצוא את עצמי מנסה לבנות איתם אמון. דיברתי על זה שבוע שעבר. בניית אמון זה ממש תנאי בסיסי נדרש כדי בכלל לעשות משהו עם כל אדם אחר, אבל ספציפי כמורה במקום שילדים שהגיעו ממגוון מסגרות, נפלטו ממגוון מסגרות ויש להם חוסר אמון מאוד גדול מול מערכת החינוך. זה אתגר מאוד חשוב להתגבר עליו, לבנות איתם אמון, לגרום לנו להרגיש שאפשר לבטוח בי, שאפשר לשתף איתי פעולה ולהשיג דברים. ואחר כך אני בעצם נתקל בסיטואציה שאני אומנם מקבל מהם מידע, אבל לא שיתוף פעולה פדגוגי, לא מצליח ללמד אותם דברים שאני אמור ללמד אותם, שזה אנגלית ומדעים, וגם לא מצליח לקבל שיתוף פעולה מהם בשיעורי חינוך. ואני נדרש ככה לפצח את האתגר הזה ולהבין איפה אפשר ללחוץ כדי לגרום להם לשנות את ההתנהגות שלהם, כדי לגרום להם לצאת מאזור הנוחות, וכן לשנות את ההתנהגות ולהתחיל לפעול בתוך מסגרת החוקים שקיימים בתוך מסגרת בית הספר ובחברה הישראלית באופן כללי. לא בטוח שזה משהו שהם באמת מסכימים שהוא נדרש. דיברתי עם אחד הילדים שמגיע אליי לכיתה, והוא מאמין שבגיל 18 הוא פשוט יוצא לעצמאות ומפסיק להיות כבול לחוקים שכובלים אותו. הוא יהיה עצמאי, הוא לא יצטרך יותר לתת דין וחשבון לאף אחד, הוא יוכל להשתמש בכישורים שיש לו, ויש לו כישורים במיוחד למשל בנושא התכנות, במחשבים, סייבר ודברים כאלה, דברים שאני פחות יודע. סייבר אני לא יודע בכלל, תכנות קצת למדתי אבל לא ברמה שהוא יודע, ופשוט הוא מאמין שהוא יכול להשתמש בכישורים האלה, להרוויח כמה כסף שהוא צריך ולעשות מה שבא לו, לשחק משחקי מחשב כל היום, להיפגש עם חברים. זה כן ילד שמחפש חברה וחברתיות, אבל האתגרים שהגיעו עם האוטיזם כן מקשים עליו, בעיקר מקשים עליו להכיל את כללי החברה, כללי משרד החינוך, והוא לא מבין שהוא יגיע לגיל 18 ואם הוא לא מצליח להוכיח את עצמו אז הוא לא יצא לחופשי, הוא יידרש לענות לדרישות האפוטרופוס שאחראי עליו. ניסיתי ככה בעדינות לרמוז לו את זה, והבנתי שהוא ממש חי בעולם לא מציאותי, אשליות לגבי העולם הטוב והחופשי הזה שהוא יכול להיכנס אליו, וצריך להציג לו את המציאות כפי שהיא עומדת להיות בעוד שנה. הוא בדיוק חגג 17, אז יש לו שנה ככה שהוא מאמין שהוא רק צריך לשבת אפילו לא בכיתה, בחצר של בית הספר, ולשרוף את הזמן עד שהשנה הזאת נגמרת ומגיע לגיל 18 והוא בן אדם חופשי. אז אני ככה ישבתי איתו והסברתי לו שזה לא נכון. לצערי, הלוואי שזה היה ככה, כזה פשוט. הוא יגיע לגיל 18, ייכנס לוועדה ביטוח לאומי וידרש להיחתם עליו אפוטרופוס, מישהו שיקבע בעצם עבורו מה הוא יכול לעשות ומה הוא לא יכול לעשות, מה קורה עם הכסף שלו, ולהגביל אותו. והוא גם ילד שעבר חוויות מאוד קשות בפנימיות ומסגרות חינוך שהוא היה בהם בעבר, ולא מבין שהוא למשל יש לו רעיון להתגייס לצבא, והוא לא יוכל לעשות את זה אם הוא לא במסלול שהוא רוצה, לפחות בלי למחוק את התיקים הפליליים שהוא צבר בעקבות ההאקינג שהוא אוהב לעשות. מאוד טוב בהם, אבל נתפס בגלל שהוא לא הבין שהוא לא יכול לשתף יותר מדי את הדברים האלה. זה משהו שצריך להיות יותר בשקט, והוא שיתף עם האנשים הלא נכונים וזה התגלגל הלאה והוא נתפס וקיבל תיקים פליליים. אז בין היתר זה ילד מאוד חכם, רגיש, אוהב חברים ולעזור לחברים, ויכול להיות בן אדם מאוד מועיל לחברה ולהשתמש בכישורים האלה שהוא למד ורכש כדי
לפתוח חברת הגנת סייבר משל עצמו, ובאמת לעזור לחברות להגן על עצמם במקום להשתמש בזה דברים שליליים. ובאופן כללי חשוב להבין, זה רק דוגמה, כל אחד מהילדים בכיתה שאני מלמד יש לו את האתגרים שלו ואת הדרך שלו לראות את העולם שהיא בעייתית, היא קשה, בעצם לייצר איזושהי יציאה מאזור הנוחות והבנה שהמציאות כמו שאני ראיתי אותה עד עכשיו לא מדויקת ברמה שאני חייב לשנות את המציאות כפי שאני רואה אותה, כדי שאני אוכל להתחיל לפעול ולתקן א' נזקים שעשיתי לעצמי בעבר, וב' להתחיל לפעול לכיוון של לעבוד עם הכישורים שיש לי כדי לבנות משהו חיובי, כדי להשלים אולי כישורים באזורים שקשה לי איתם, בין אם זה תקשורת עם אחרים או בין אם זה בהשלמת לימודים כדי להיות מסוגל לגשת לבחינות בגרות או ללמוד דברים שהם שיעורי חיים בסיסיים, איך לבשל ואיך להתנהל כלכלית ודברים כאלה. כל אחד ואזורי הקושי שלו. אז אני חושב שאני עובד בצורה נכונה, אבל הייתי רוצה לקבל מכם כמה טיפים. איך אתם מעודדים את הילדים שלכם או הילדים שאתם עובדים איתם, אם אתם אנשי מקצוע, לצאת מאזור הנוחות, להתחיל להראות יוזמה ולפעול כדי לקדם את עצמך בתוך מסגרת כללי החברה, המדינה, המסגרת החינוכית. איך אתם עושים את זה? תרשמו לי בתגובות. זה בעצם הפינה, לא ארוך, ואני הולך לערוך את הסרטון הזה, להעלות את זה ליוטיוב, לאתר האינטרנט שלנו, לספוטיפיי, אני מעלה את זה גם בטיק טוק, אז אני ארשום קישורים לכל הפלטפורמות שבהם זה עולה. אחרי שהם יעלו, שבוע הבא אני מעלה את כל ההקלטות לפלטפורמות השונות ביום חמישי, ותמשיכו לעקוב כדי להיות איתי בשידור החי, להגיב בזמן שאני מדבר, לעזור לי ככה. אני מאוד אשמח, תעשו לייק, תגיבו בתגובות, איך היה מעניין או לא, איזה נושאים אתם רוצים שאני אדבר עליהם בפרק הבא, אם עלו שאלות או אם יש לכם טיפים אז תרשמו לי בתגובות, ולהתראות שבוע הבא.